מסכת עירובין דף פ"ב, נתחיל מהשורה השנייה גופה. אמר רבי יהושע בן לוי, כל מקום שאמר רבי יהודה מתי ובמה במשנתנו, אינו אלא לפרש דברי חכמים. הכוונה, אם במשנה כתוב אי מתי דבר פלוני, או במה דברים אמורים, אומר לו רבי יהושע בן לוי שרבי יהודה לא בא לחלוק על דברי חכמים, אלא הוא בא לפרש את דברי חכמים. רבי יוחנן אומר, מתי אכן לפרש, ובמה לחלוק. כלומר, אם כתוב מתי, אז הוא באמת בא לפרש, הוא לא חולק. אבל אם כתוב במה דברים אמורים, אז הוא בא לחלוק. אומרת הגמרא שאלה, ומתי לפרשו? האם ומתי זה בא לפרש? והאתנן, הרי למדנו משנה במסכת סנהדרין, והאתנן, ואילו אין הפסולין, המשחק בקובייה, הוא מלווה בריבית, ומפריחי יונים, הכוונה, מפריחי יונים זה אלו שהם, יש להם כל אחד יונה שלו, ואומרים, מי שהיונה שלו תשיג, אז הוא ייתן איזה סכום מסוים של כסף, וסוחרי שביעית, הכוונה, מי שמתעסק בשביעית, הכוונה, אסור הרי התורה הקדושה אמרה לנו, והיה פירות הארץ לכם לאוכלה ולא לסחורה, ואותו האחד שמתעסק בפירות שביעית, הכוונה, הוא סוחר בהם, הוא נקרא רשע, ולכן אסור לו להיות עדות. אמר רבי יהודה, מתי אנחנו אומרים שאותם אלו שמשחקים בקובייה הם פסולים לעדות, בזמן שאין לו אמנות, אלו אי. הכוונה שיש רק לו את האמונות הזאת, תאולה, בן אדם הזה אין לו עוד עבודה. העבודה שלו זה רק משחק בקובייה, זה רק מפריחי יונים. אז אחד כזה פסול, אבל יש לו אמנות שלא היא, הרי זה קשר. כלומר, אם יש לו עוד אמנות אחרת, למשל דוגמה, בן אדם הזה עובד בעוד איזו עבודה מסוימת, אותו אחד כבר יש לו, הוא יודע מה זה טעם של עבודה, ואחד כזה כבר הוא לא יבוא ויגזול את הכסף של השני, ולכן הוא לא יבוא וישקר בבית הדין, ולכן אומר לנו רבי יהודה, שאם אחד כזה, שהוא יש לו עבודה אחרת מלבד המשחק בקובייה, או מלבד המפריחי יונים, אחד כזה כן קשר לעדות. ותני עליו הברייתא, כלומר על דברי המשנה הזאת יש ברייתא שכתוב, וחכמים אומרים, בין שאין לו אומנות אלא היא, ובין שיש לו אומנות שלא היא, הרי זה פסול. כלומר, כתוב בברייתא שחכמים וחולקים ואומרים, זה לא משנה, אפילו אם הבן אדם הזה יש לו עבודה צדדית, כלומר, הוא האדם הזה עובד למחייתו ולפרנסתו, אפילו אחי אותו אדם עדיין פסול לעדות, מה אנחנו רואים? שלמרות שבמשנה כתוב לשון של אי מתי, ואי מתי, כמו שאמרנו, לדעת רבי יהושע בן לוי, זה בא לפרש את דברי חכמים, גם לדעת רבי יוחנן, אז אם ככה, בכל אופן במשנה הזאת אנחנו רואים שזה לא בא לפרש דברי חכמים, כי בברייתא אנחנו רואים שחכמים חולקים על רבי יהודה. מתרצת הגמרא, מה שכתוב בברייתא וחכמים אומרים זה לא דברי חכמים, אלא זה דברי חכמים בשם רבי יהודה, בשם רבי טרפון. ההיא דרבי יהודה אמר רבי טרפון, ידי תניא, אמר רבי יהודה משום רבי טרפון, לעולם אין אחד מהם נזיר, לפי שאין נזירות אלא להפלאה. מה הכוונה בזה? כלומר, מדובר פה על שני אנשים שיושבים להם, וראו בן אדם בא לפניהם, אחד מהשניים אמר, אם אותו אדם נזיר גם אני נזיר, והשני אמר, אם אותו אדם לא נזיר גם אני, אז הרי אני נזיר. מה הדין? אומר לנו רבי יהודה בשם רבי טרפון, שאף אחד מבין השניים לא נזיר, למרות שוודאי שאחד מהם צריך להיות נזיר. למה? כי אם אכן אותו אדם לפנינו הוא לא נזיר, אז אותו השני אמור להיות נזיר, ואם הוא כן נזיר, אז אותו אדם הראשון צריך להיות נזיר. בכל אופן, אומר לנו רבי יהודה בשם רבי טרפון, כיוון שבעצם ההתחייבות שלהם לא הייתה התחייבות לגמרי ברורה, מה הדין? זה לא נקרא התחייבות. אומרת הגמרא, שאל מה כיוון דה מספקלה, אם נזיר היא לא נזיר, כלומר יש לו ספק האם אותו אדם נקרא נזיר או לא. אומרת הגמרא, לא משעבד נפשי, האדם הזה לא מתחייב, לא מחייב את עצמו. החנמי, כיוון דה לא ידע קני או לא קני, לא גמר ומקנה, הכוונה בזה, פה, כיוון שזה לא ברור לו אם הוא ירוויח או לא ירוויח, אז לכן אותו אדם הוא לא גומר ומקנה את אותה התחייבות שהוא רוצה להגיד, אם אני לצורך העניין ירוויח בקובייה, או אם אני אותו יונה תשיג וכו', הוא לא גומר ומקנה, ולכן יש כאן כן גזל, זה נקרא אסמכתא, שאסמכתא לא קונה. אז אם ככה, מה אנחנו רואים? זה רבי יהודה בשם רבי טרפון. אבל רבי יהודה בעצמו סובר כמו דעת תנא קמא במשנה, הוא בא לפרש את דברי חכמים, והוא אומר כך, שאם אותו אדם יש לו עבודה צדדית, אז ממילא אותו אדם כבר לא בגדר של מבלי עולם, ולכן הוא קשר כן לעדות. אבל לדעת רבי יהודה בשם רבי טרפון, שזה לא הובא במשנה, זה שיטת חכמים שהובאה בברייתא, הם סוברים שכאשר אדם הזה מתעסק ב... או קובייה, או מפריחי יונים, זה לא משנה אם יש לו עבודה צדדית או אין לו עבודה צדדית, הרי אותו אדם פסול לעדות. אדרן עלה חלון, אדרן עלה חלון, אדרן עלה חלון. הפרק שלפנינו, פרק שמיני, פרק כיצד משתתפים, הפרק הזה משלים את הלכות עירובי תחומים ועירובי חצרות,
כמו שנראה כבר הרבה מההלכות כבר נתבהרו לעיל בפרקים, הגמרא בעזרת השם ברך בפרק שלפנינו, תעסוק בזה כמו שנראה בעזרת השם. אומרת המשנה הקדושה, כיצד משתתפים בתחומין? הכוונה כך, כלומר אדם רוצה לערב לצורך רבים, לצורך כל העיר שלו, לצורך צריכים ללכת לאיזה מקום של יותר מ-2,000 אמות, מניח את החבית, הכוונה בריחוק מסוים מן העיר, מה שצריך, הכוונה עד 2,000 עמוד כמובן, כמו שכבר ביארנו דלאל, ואומר, הרי זה לכל בני עירי, לכל מי שילך לבית האבל או לבית המשתה. הכוונה כך. כלומר, אותו אדם מזכה לכל בני עירו. מדובר פה שיש שם חבית, וכמו שנראה במשנה הבאה, שהחבית הזאת צריכה להכיל מינימום שתי סעודות לאדם, ומדובר פה שיש שם הרבה יותר משתי סעודות לכל אדם, ולכן אפשר לבוא להגיד לכל בני עירי, הוא מזכה לכל בני העיר, ואומר מי שצריך למשל דוגמה מחר ללכת לבית האבל או לבית המשתה בעיר הסמוכה, שזה יותר מ-2,000 עמות, אז שיסמוך. מתי הוא יכול לסמוך, אומרת המשנה? וכל שקיבל עליו מבעוד יום מותר. מה הכוונה? אם אדם שרצה ללכת לבית האבל ובית המשתה, הוא קיבל לסמוך על אותו אדם שהניח את העירוב, מותר לו ללכת. למה? כי זמן קניית העירוב הוא בזמן בין השמשות, שאז הוא צריך לקנות. זאת אומרת, אחר כך לא אי אפשר. מי שתחשך, אבל אם אותו אדם קיבל על עצמו את העירוב לאחר שחשיכה, אסור. למה? שאין מערבים מי שתחשך. כלומר, אם אותו אדם אומר, כן, אני אכן מתאים לי ללכת על אותו עירוב שאותו אדם הניח, הוא לא יכול ללכת על סמך אותו עירוב. למה? כי מה שזה נקרא עירוב לאחר שחשך כבר, ואין מערבים מי שתחשך. אמר רב יוסף, גמרא, אין מערבין אלא לדבר מצווה. זאת אומרת, רק לדבר מצווה מותר לערב, אבל לדבר הרשות. סתם אדם רוצה ללכת לטיול מסוים, אסור לו לערב לדבר הרשות. אומרת הגמרא, מה יקרא משמלן? מה חידש לנו רב יוסף? הרי למדנו זאת במשנה מפורש. כתוב במשנה תנינה, לכל מי שילך לבית האבל או לבית המשתה, ודברים האלו הם דברים של מצווה, משמע רק דברי מצווה מותר לערב, ואסור לערב סתם לדבר הרשות. אומרת הגמרא, מה עוד התאימה? אורחא דמילתא קטני, הכוונה בזה כך. הייתי יכול לדקדק ולומר שמשנתנו מתכוונת שאדם יכול גם כן לערב שלא לדבר מצווה. אז למה כתוב בית האבל ובית המשתה? אורחא דמילתא, הכוונה זה דרך העולם, שאדם רוצה ללכת למקום סמוך, בית האבל, בית המשתה, אבל הוא עדין אולי לדבר הרשות. כמה שמלן, מחדש לנו רב יוסף שלא כך, שהכוונה היא רק לבית האבל ובית המשתה, הכוונה רק לדברי מצווה או לשיעור תורה. לא משנה, העיקר בעצם לדבר מצווה, רק זה מה שמותר, אבל שלא לדבר מצווה, אסור לו ללכת. וצריך לדעת, ככה מה שרשי הקדוש פה מדקדק, רשי כותב, לא התירו חכמים לצאת לחוץ לתחום על ידי עירוב אלא לדבר מצווה. ומה הכוונה בזה? כלומר, המדוקדק מדברי רשי, שגם אם אדם כבר עירב לדבר מצווה, אסור לו לצאת מחוץ לתחום שלא לדבר מצווה. למשל דוגמה, אתה אדם רוצה למחר לטייל, הוא עכשיו עירב לדבר מצווה, יש לו כבר עירוב, רוצה לצאת לטיול. משמע מתוך רשי, הקדוש אומר רשי, לא התירו חכמים לצאת חוץ לתחום על ידי עירוב, אלא לדבר מצווה. כלומר, מה שמותר לצאת חוץ לתחום זה רק לדבר מצווה. הדבר הזה הוא מחלוקת בראשונים, יש בזה טור שמגעות השרי, יש בזה רמב״ם, שהרמב״ם חולק ואומר שבדיעבד אם אדם עירב שלא לדבר מצווה, העירוב נתפס. לדעת הטור בשם הגאות אשר, אם אדם עירב לדבר מצווה, מותר לו גם לצאת שלא לדבר מצווה. בכל אופן, רשי הקדוש ככה פוסק. אומרת הגמרא הקדושה, שנינו במשנה עוד בכל שקיבל עליו מבעוד יום. שמעת מינה, אומרת הגמרא, יש לדקדק מדברי משנתנו, אין ברירה. כלומר, דבר שהוא לא מבורר כעת והתברר לאחר זמן, אי אפשר לבוא להגיד בו שאכן ככה התכוונתי מתחילה, ואת הסוגיה של ברירה כבר למדנו כמה וכמה פעמים בכמה סוגיות, בכמה נושאים. מדברי משנתנו, אנחנו רואים שאין דבר כזה של ברירה. כלומר, למרות שאותו אדם, למשל, הוא שמע על העירוב אחר שחשיכה, ואותו אדם אומר, כן, אני רוצה ללכת לאותה נקודת העירוב, אז מה אנחנו רואים מפה? הוא לא יכול להגיד כן, ואז נגיד כן, וגם הוברר הדבר שלפני חשיכה הוא רצה. לא אומרים דבר כזה, אלא מה אומרים? אותו אדם לא קנה עירוב, כי אפשר לקנות עירוב דווקא מתי? לפני שתחשך. אומרת הגמרא, שם את מינה, אין ברירה. דאי יש ברירה שאם באמת עדינו שיש ברירה, אומרת הגמרא, תיגע למילתא למפריע דמי בעוד יום, אבל ניחא לי, הכוונה בזה כך, שאותו אדם אפילו בבוקר, שהוא שמע, שאותו אחד מבני העיר הניח עירוב להניח למקום פלוני, ללכת למקום פלוני, שהוא יגיד, כן, אני רוצה לסמוך על אותו עירוב, למה? כי גם כבר אתמול רציתי, וזה נקרא עוברר הדבר שמי אתמול כבר רוצה ללכת, זה נקרא יש ברירה. ומתוך דברי משנתנו שאפשר לסמוך על העירוב רק לפני חשיכה, משמע אם פה שאין ברירה. אומרת הגמרא, אמר רב אשי, עוד הוא, עוד יהוא ולא יודיעו קטני. מה הכוונה? כוונת משנתנו הוא כך. דהיינו, שאם הודיעו לו, אותו אדם למשל דוגמה שהניח את העירוב, עירובי תחומים, הלך לבית הכנסת, הכריז לכל מנדבאי, אני הנחתי עירוב ללכת למקום פלוני, ומי שרוצה לסמוך על העירוב יכול לסמוך. אותו אדם שהיה בבית הכנסת שמע,
שהוא הניח עירוב, אבל לא נתרצה עדיין ללכת. למחרת הוא אומר, כן, מתאים לי ללכת לאותה מקום שאותו אדם הניח עירוב. אז מה הדין? בכזה מקרה אנחנו אומרים שאכן יסבור שהוא יכול ללכת. זה הכוונה, עוד יהיו, מספיק שהוא יוודע לו. ברגע שנודע לך, אז מחר הרצון יגלה לנו על הרצון של אתמול. אבל אם לא הודיעו לו, אותו אדם לא יכול להגיד, אני כבר, אם הייתי יודע מאתמול, הייתי הולך. לא, לא אומרים דבר כזה, למה? כיוון שעניין של ידיעה, ברגע שיש לו ידיעה, זה מה שעושה את חלות העירוב. ואותו אדם, ברגע שהוא לא בכלל ידע, אי אפשר להגיד שבעצם העירוב יחול למפריע. אם ככה, אי אפשר גם כן להגיד שדעתו על זה. מתי אנחנו יכולים להגיד דעתו על זה? שאנחנו עדיין, הרצון שלנו לא ברור. כלומר, אותו אדם יודע שיש עירוב, אבל הרצון שלו לא מבורר, אז בזה אנחנו אומרים, יש ברירה. אבל כאשר אותו אדם יודע, לא יודע בכלל, אי אפשר לא להגיד, יוברר הדבר למפרע, ולכן בכזה מקרה, הדין הוא שוודאי וודאי לא קנה עירוב. אז אם ככה, זה כוונת משנתנו, הודיעו ולא הודיעו, דהיינו שאם הודיעו לו, והוא עדיין לא נתרצה, אז הדין הוא גם אם הוא נתרצה בבוקר, עדיין זה בסדר ויקנה עירוב, כי יש ברירה, אבל אם הודיעו לו רק בבוקר, דהיינו זה משתחשך, הדין הוא שגם אם הוא יתרצה כעת, זה לא יעזור כבר, הוא לא קנה שביטה. אמר רב אסי, קטן בן 6 יוצא בעירוב אמו. הכוונה, קטן בגיל 6, הוא לא צריך להניח עירוב בפני עצמו. אלא, אמא שלו עירבה לעצמה, הוא יכול לצאת ידי חובה עם העירוב של אמא שלה. שלו. היא לא צריכה לערב עבור הבן שלה, להגיד עבור בני גם כן. אומרת הגמרא הקדושה, מי טיבה? קטן, שצריך לאמו יוצא בעירוב אמו, ואין צריך לאמו, אין יוצא בעירוב אמו. כלומר, אם הוא נצרח לאמא שלו, כמו שנראה כבר בהמשך מה זה נקרא, אז אותו אחד אכן יצא ידי חובה בעירוב של אמא שלו. אבל אם הוא לא נצרח לאמא שלו, לא. אמא שלו צריכה להניח עירוב עבורו מדויק. אומרת הגמרא הקדושה, ותנענמי, את אותו דבר גם כן למדנו במסכת סוכה, קבי סוכה, כי היי גוונה. קטן שאין צריך לאמו, חייב בסוכה, או עדיין צריך סוכה. אומרת הגמרא, ואבינן בא, ושאלנו שאלה, כלומר, שם המוראים במסכת סוכה שאלו, ואיזה הוא קטן שאין צריך לאמו? כלומר, מה נקרא קטן שלא נצרך לאמא שלו? אומרת הגמרא, אמרי דבר רבי ינאי, חכמי הישיבה של רבי ינאי אמרו כך, כל שנפנה ואין אמו מקנחתו, זה נקרא קטן שלא צריך לאמו, כלומר, הוא מסתדר לבד בבית הכיסא. רבי שמעון בן לקיש אמר, כל שנעור משנתו ואינו קורא אמא. הכוונה הוא לא קורא לאמא שלו כדי שתבוא אליו, אחד כזה כבר מסתדר לבד והוא נקרא לא נצרך לאמא. מיד שואלת הגמרא שאלה, אמא סלקח תעתח, הרי גדולים, נמה קראו לה, הכוונה ככה. הרי אפילו ילד גדול, שהוא מתעורר דבר ראשון מה שהוא עושה, אומר אמא. אז ודאי וודאי, זה לא אומר שהוא נצרך לאמא. הוא אומר אמא, והוא מסתדר לבד, זה לא נקרא נצרך לאמא. אומרת הגמרא, אלא אמא, מה הכוונה של ריש לקיש? כל שמניעו משנתו ואינו קורא אמא אמא. דהיינו, אותו אדם, יכול להיות שהוא קורא אמא, אבל הוא לא אומר אמא אמא. כלומר, הוא לא קורא לאמא שלו עד שהיא תבוא אליו. אז זה נקרא קטן שלא נצרך לאמא שלו. וכמה, אומרת הגמרא, כמה זה אותו ילד שהוא בעצם נפנה, ואם אין אמו מקנחתו, או שאותו ילד הוא... לא קורא אמא, אמא אומרת הגמרא קבר 4 או קבר 5. בכל אופן, מה אנחנו רואים מתוך המהלך הזה של המשנה מסכת סוכה וגם מדברי הברייתא, שמה זה נקרא ילד שלא צריך לאמו? ילד בן 4 או בן 5. והדבר הזה סותר את דברי רבי אסי. רב אסי אמר שאם ילד שהוא בן 6 יכול לתת מידי חובה בעירוב של אמא שלו, הרי לפי מה שעכשיו למדנו בדקדוק דברי המשנה ודברי הברייתא, ילד שלא צריך לאמא שלו, שזה ילד כבר מעל גיל 5, וזה קשה על דברי רב אסי, שהוא אמר עד גיל 6. אנחנו אומרים לדף פי בית עמוד בית. אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע ברי דה רב אידי. רבי יהושע ברי דה רב אידי מתרץ. כי כאמר רב אסי, כגון שירב אביו לצפון, ואימו לדרום, דאפילו בר 6, נמי בצוותא דאמא ניחא. כלומר, רב אסי אכן לא חולק על הדין הזה, שילד בן 5 או בן 4, הוא כבר נקרא ילד שלא צריך לאמו. אבל, מה שרב אסי התכוון לומר כך, ילד בן 6 יוצא ידי חובה בעירוב של אמא שלו, כאשר אמא שלו זיקתה עבורו עירוב. ומדובר פה כך, שגם האבא זיקה עבורו עירוב, וגם האמא זיקתה עבורו עירוב. בזה בא להגיד לנו רב אסי, שלאיזה כיוון הוא ילך? האם לכיוון, למשל, דוגמה, אבא שלו עירוב למזרח ואמא שלו למערב? הוא ילך לכיוון מערב, לכיוון האמא שלו. למה? כיוון שהוא נוח לו יותר בצוותא של אמא שלו. מאיתי והגמרא מיד מקשה קושייה, הדברי רבי יהושע,
קטן שצריך לאמו, יוצא בעירו ואימו, וכמה עד בן שש. כתוב בברייתא המפורש שעד גיל שש הוא בעצם נקרא עדיין קטן שצריך לאמו, וזה קושייה על דברי רבי יהושע בר אידי. אומרת הגמרא, תיובתא לרבי יהושע בר אידי תיובתא. למה יש פה סתירה על דברי רבי יהושע בר אידי? למה? כי ראינו שרבי יהושע בר אידי אכן מסכים שילד בגיל ארבע או בגיל חמש, כמו שאמרנו, אחד כזה כבר לא נקרא צריך לאמו, ואחד כזה הוא לא יצא ידי חובה בעירוב של אמא שלו, כמו שאמר רבי יהושע בר אידי, שמדובר פה שאמא שלו ואבא שלו שתיהם הניחו עירוב עבורו, לא רק עבורם, אלא גם עבורו. בכל אופן, מדברי רבי יהושע בר אידי, מדוקדק שילד בגיל חמש, הוא כבר לא יצא ידי חובה מהעירוב של אמא שלו. ואילו בברייתא שעכשיו קראנו ביחד, כתוב פה שעד גיל שש, הוא עדיין יצא ידי חובה בעירוב של אמא שלו. אומרת הגמרא, לימא תהא ותיובתא דרב אסי, אולי גם כן יהיה קושייה על דברי רב אסי, שרב אסי אמר שקטן בן שש יוצא ידי חובה בעירוב של אמא שלו. אמר לך רב אסי, לא? אני מסתדר בדיוק עם הברייתא הזאת, למה? כי עד ועד בכלל, הכוונה בזה כך, כוונת הברייתא להגיד עד בן שש, הכוונה זה כולל את הגיל שש. אז אם ככה, שאני אמרתי שילד בגיל שש יוצא ידי חובה בעירוב של אמא שלו, זה כולל את הגיל שש. אומרת הגמרא, ככה לימא תהא ותיובתא דרבי ינאי וריש לקיש, שרבי ינאי וריש לקיש הם תרצו שעד גיל ארבע עד גיל חמש הוא נקרא קטן שצריך לאמו, משמע מפה שיותר מפה הוא כבר לא נצטרך לאמו, ואילו בברייתא כתוב שעד גיל שש. אומרת הגמרא, לא קשיא, אין קושיה מדברי הברייתא עליהם. למה? עד איתה אבוה היא במטה, עד דלתה אביה במטה. כוונה כך, מה שאמרו רבי ינאי וריש לקיש, שהשיעור זה עד גיל ארבע עוד גיל חמש, מדובר שאבא שלו נמצא בעיר, משום שאבא שלו נמצא בעיר, לכן הוא לא כרוך אחר האמא שלו כל כך, כלומר הוא קצת גם כן תלוי באבא, אז בגיל ארבע וגיל חמש הוא כבר לא נקרא נצרך לאמו. אבל מה שכתוב בדברי הברייתא שעד גיל שש, הכוונה שאמא שלו בעצם איתו לבדו, בעצם אבא שלו לא נמצא בהיר, לכן אמא שלו איתו לבדו, ועד גיל שש הוא עדיין תלוי באמא שלו. אומרת הגמרא הקדושת לנו רבנן שנו בברייתא, מערב אדם על ידי בנו וביתו הקטנים, הכוונה בשביל בנו וביתו הקטנים, על ידי עבדו ושפחתו הכנענים, הכוונה בשביל עבדו ושפחתו הכנענים, בין לדעתן ובין שלא לדעתם, הכוונה גם אם זה לדעתם, גם שלא לדעתם, גם אם אין רצונם בעירוב הזה, הרי האבא שלהם עושה עבורם עירוב, או האדון של אותם עבדים עושה עבורם עירוב, והם יצאו ידי חובת עירוב. אבל אינו מערב, לא על ידי עבדו ושפחתו העברים, ולא על ידי בנו ובידו הגדולים, ולא על ידי אשתו, אלא מדעתם. כלומר, פה צריך דווקא את הדעת שלהם. אתה לא יכול להגיד, אני ערב שלהם שלא מדעתם, כמו שראינו כבר להל בפרק הקודם, כיוון שעירוב הוא דבר חובה. למה הוא דבר חובה? כיוון שזה מגביל את האדם שהוא לא יכול ללכת לכיוון הראשני, רק לכיוון של העירוב. אם ככה זה יוצא שהאדם הזה מפסיד, אי אפשר לבוא לזקת שלא מדעתו, חייב את הדעת של אותם גדולים או של אשתו. תניה אידך, יש ברייתא, הברייתא השנייה לא חולקת על הברייתא הראשונה, היא רק מבארת יותר, כמו שנראה כעת. תניה אידך, לא יערב אדם על ידי בנו וביתו הגדולים, ועל ידי עבדו ושפחתו העבריים, ולא על ידי אשתו, אלא מדעתם. הכוונה, דווקא עם רצונם, אבל אם אין רצונם בכך, לא יכול לערב. אבל מערב הוא על ידי עבדו ושפחתו הכנענים, ועל ידי בנו וביתו הקטנים, בין לדעתן ובין שלא לדעתן. הכוונה, גם אם לא רוצים ולא חפצים בעירוב זה, הרי אבא שלהם יכול לכפות עליהם שהם יבואו איתם. למה? מפני שידן כידו. הכוונה, הגוף שלהם קנוי לו, ולכן הוא יכול לבוא לקבוע להם איפה תהיה השביטה שלהם. וכולן שירבו, מסיים את הברייתא ואומרת, וירב עליהם רבן, יוצאים משל רבן, חוץ משל האישה. הכוונה בזה כך. פשט הדברים, כולן שירבו, הכוונה, כל אלו המנויים להל, שהם עשו עירוב. וגם האדון שלהם עשה להם עירוב, הדין הוא שהם יוצאים בעירוב של רבם. מיד הגמרא שואלת שאלה, מה זה חוץ מן האישה? כתוב פה, שאישה היא לא יצאת ידי חובה, בפני שהיא יכולה למחות. הרי גם שאר הגדולים יכולים למחות, הרי גם עבד עברי יכול למחות, הרי גם בנו הגדול יכול למחות. זה שואלת הגמרא מיד. אומרת הגמרא, אישה, מה ישנה? מה שונה פה? למה דווקא אישה אתה אומר לי שהיא יכולה למחות? הרי גם עבד עברי יכול למחות, גם בן גדול שלו יכול למחות. מתרצת הגמרא, אמרה בה, אישה וכל דדמינה. הכוונה בזה כך. אישה שיש לה יד לעצמה, וכל הדומין לה, מי זה בנו וביתו הגדולים, עבדו ושפחתו העבריים, שכל אלו אין גופן קנו אליהם, אלו עדינו שאם האדון שלהם ירב והם ירבו לעצמן, הם לא יצאים מדי חובה בעירוב של האדון שלהם, אלא דווקא בעירוב של עצמם, וזה הכוונה מפני שיכולים למחות. אומרת הגמרא הקדושה אמרמו, הגמרא רוצה כעת לבוא לדקדק בתוך הברייתא, מה הדין כאשר עשו פה עירוב בלי לשאול, אבל גם לא היה פה התנגדות, זה נקרא עירוב בסתמה. אמרמו,
חוץ מפני, אישה מפני שיכולה למחות. הכוונה כך. אם אדם ירב עבור אשתו, הדין הוא שאם היא, אם היא ירבה לעצמה, או שזה לא מדעתה, אם ככה, לא כאן תאירו. אומרת הגמרא, אתה מהדמחי. משמע אם פה דווקא בגלל שהיא מחתה בעירוב שבעלה עשה עבורה. אז תמה. כלומר, היא לא מחתה, היא לא אמרה שום דבר. בעלה אמר לה, אשתי, עירבתי עבורך, הדינו שנפקה בידי בעלה, הרי היא יוצאת בעירוב של בעלה. אומרת הגמרא, אבל יש לי לשאול שאלה, הקטן היא רישה, הרי כתוב ברישה של הברייתא, אלא מדעתם, כתוב פה שאין מערבין, אלא מדעתם, מה אליו דאמרין? כלומר, בתחילת הברייתא כתוב כך, שלאותם גדולים מערבין רק מדעתם, משמעים פה לכאורה שהם צריכים להגיד כן, וזה סותר תחילת הברייתא, משמעים פה שהם צריכים להוציא את המילה כן, ואילו מסוף הברייתא מדוקדק שלא צריך להגיד את המילה כן, עצם זה שהם לא מוחים, לא מתנגדים, כבר העירוב הזה נתפס וקנה. אומרת הגמרא הקדושה, לא, זה לא הכוונה של הברייתא שהם צריכים להגיד כן, הם לא צריכים להגיד כן. מהי הלא מדעתם די אישתיקו, הכוונה בזה שהם שתקו, להפוקי היחידי אמרי לא. כלומר, אם הם אמרו לא, אנחנו לא חפצים של, בעירוב של אותו אדם, של הבעל או של האדון או של האבא, הדין הוא שבאמת העירוב הזה לא נקרא עירוב. אבל פה נדובר פה שהם שתקו. אז אם ככה אין שום סתירה בתחילת הברייתא לסוף הברייתא. מה זה נקרא עירוב מדעתם? דהיינו שהם שתקו. אם האבא או האדון של העבד עברי או הבעל עשה עירוב עבור אותם אלו והם לא התנגדו וגם כן לא מחו, הדין הוא שהעירוב שלהם עירוב. אומרת הגמרא הקדושה, יש לנו לשאול שאלה על כך. אומרת הגמרא, כתוב בברייתא וכולן שירבו וירבה עליהם רבן יוצאים בשל רבן וסתם הוא. הכוונה בזה כך, הרי בסוף הברייתא כתוב שאם, למשל דוגמה, הרב, האדון עשה עירוב והעבד עברי עשה עירוב, אז מה הדין? הדין הוא שבעצם הם יוצאים בשל רבן, כך כתוב פה, כתוב פה וכולן שירבון וירבה עליהם רבן יוצאים בשל רבן וסתם הוא. אומרת הגמרא, וקטני חוץ מן האישה דלא נפקה, דהיינו בזה כך. כאן מדובר פה בסתם שהם שתקו ולא התנגדו. מה אנחנו אומרים? לגבי אותם אלו שהם ברשותו, הדין הוא שהם יוצאים ידי חובה באמת בסתמה. אבל לגבי אישה, וכמו שאמרנו לאל שזה אישה וכל דדה מילה, משמעים פה שבסתמה היא לא יצאת. אם, גם אם לא הייתה התנגדות, ככה משמע, וקטני חוץ מן האישה דלא נפקה, משמעים פה שאישה, גם היא לא מביעה התנגדות, הרי היא לא יצאת לרוב בעירוב של בעלה, וזה קשה על מה שדקדקנו מקודם, שבסתמה האישה כן יצאת ידי חובה בעירוב שבעלה הניח עבורה. מתרסת הגמרא, אמר רבה, כיוון שירבו, אין לך מיחוי גדול מזה. והכוונה בזה כך. לסיכום הדברים, הם, הדינים הם כך. אם הם עשו עירוב לכיוון אחר, אין לך מחאה יותר גדולה מזה. כלומר, כאשר האישה עשתה עירוב לכיוון אחד ובעלה עשה עירוב לכיוון אחר, אז זה ודאי כאילו שהיא מחתה. אבל אם היא לא עשתה שום עירוב ובעלה עשה עבורה עירוב, הדין הוא שהיא תצא ידי חובה בעירוב של בעלה. ולסיכום, אם זה מדובר פה באישה או בעבד עברי שהם מחו או עשו עירוב לכיוון אחר, הרי הם לא יוצאים ידי חובה בעירוב שעשו עבורם. אבל אם הם לא מחו או לא עשו עירוב לכיוון אחר, הרי הם יוצאים ידי חובה בעירוב שעשו עבורם. כמה הוא שיעורו? אומרת המשנה. כמה הוא שיעור של עירוב תחומין? אומרת המשנה, מזון שתי סעודות לכל אחד ואחד. כלומר, במשנה הקודמת, בפרק הקודם, סוף הפרק הקודם, ראינו ששיעור של עירוב זה עירוב חצרות, זה גרוגרת לכל אחד. כאן הוא השיעור מזון שתי סעודות לכל אחד ואחד. אומרת המשנה, כמה אנחנו משארים את זה? מזונו לחול ולא לשבת, דברי רבי מיר. כלומר, כמה אדם שאוכל סעודה ביום חול, זה שיעור סעודה, ולכן צריך שתי סעודות של יום חול. רבי יהודה אומר, לשבת ולא לחול. כלומר, לדעת רבי יהודה צריך שתי סעודות כמה אדם אוכל ביום שבת. אומרת המשנה, וזה וזה מתכוונים להקל. הכוונה, גם רבי מיר, גם רבי יהודה, הם לא חולקים ביניהם בדין. שתיהם מתכוונים לכולה. לדעת רבי מאיר, כיוון שאדם אוכל יותר קצת ביום חול, לכן צריך לשער לפי שיעור כמה שאדם אוכל ביום חול. שתי סעודות, הולכים לכולה. ולפי רבי יהודה, כיוון שבשבת האדם אוכל שלוש סעודות, לכן אם ככה הקיבה שלו קצת יותר מלאה, לכן הוא אוכל פחות. לכן לדעת רבי יהודה, האדם הזה הולכים לפי שיעור של שתי סעודות של שבת. שתיהם מתכוונים לכולה. אומרת המשנה עוד, רבי יוחנן בן ברוקה סובר שהשיעור הוא כך, כיכר בפונדיון בארבע סעין בסלע. מה הכוונה בזה? הכוונה כך. כאשר שער המחירה של הקמח בשוק ארבע סעה בתוך סלע, אני צריך לקנות כיכר בשווי פונדיון. איך השיעור? איך אני עושה את החשבון? והחשבון הוא פשוט מאוד. אם אנחנו יודעים בעצם שזה ארבע סעין בתוך סלע אחד, כמה נכנס קבין בתוך סעה? שש קבין.
אם ככה, 4 כפול 6 קבין, יצא לנו 24 קב. יצא לנו שבתוך 4 סעה, יש לנו 24 קב. אנחנו צריכים לקנות קמח בפונדיון. יופי, אז כמה בעצם יש לנו פונדיונים בתוך סלע? הרי שיעור המחירה הוא 4 בתוך סלע. שיעור הסלע הוא 4 דינר. דינר הוא 12 פונדיונים. אם ככה, יוצא מפה כמה פונדיונים נכנסים בתוך סלע, 4 כפול 12, יוצא לנו 48 פונדיון, זה מה שנכנס בתוך סלע אחד. ואם ככה, אם אנחנו ניקח את ה-24 קבין, לחלק אותם ל-48, כלומר כי אנחנו צריכים לקנות קמח בפונדיון, יצא לנו שכל כיכר של חצי קו הוא בדיוק שווה לפונדיון. ואם ככה יוצא מפה שכיכר שחצי קו הוא שתי סעודות, ויוצא שבקו לדעת רבי יוחנן מברוקה יש 4 סעודות, בחצי קו יש 2 סעודות. רבי שמעון חולק על כך ואומר שתי ידות לכיכר משליש לקו, משלוש לקו. מה הכוונה בזה כך? לדעת רבי שמעון השיעור הוא שאנחנו לוקחים קו, מחלקים אותו לשלוש, ומתוך השלושת הכיכרות האלו אנחנו צריכים לקחת שני שליש כיכר, וזה שיעור של שתי סעודות. שני שליש כיכר יצא שיעור של שתי סעודות. מה יוצא מפה? שכל שליש כיכר מתוך שלוש כיכרות יצא לנו סעודה. ואם ככה יוצא מפה, שכמה סעודות יש לנו בתוך קו? 9 סעודות. למה? שלוש כיכרות בעצם זה כל אחד שלוש סעודות, ושלוש, וכיכר אחד מתחלק לשלוש, שכל אחד בעצם מתוכו זה סעודה אחת, בסך הכל יוצא מפה שיש לנו 9 סעודות בתוך קו. בדרך אגב מבארת המשנה כעת דינים שלא קשורים למצכת עירובין. חציה לבית המנוגה, מה הכוונה חציה לבית המנוגה? הכוונה כך, שאדם נכנס לתוך בית שיש בו נגע צרת, התורה הקדושה אומרת לנו שתי פסוקים, פסוק אחד כתוב והבא אל הבית יטמע, הוא יהיה תמם מיד. מצד השני כתוב והאוכל בבית יכבס בגדיו, ובתורת כהנים ישבו את הסתירה בצורה כזאת, שאם אדם נמצא כדי שיעור של אכילה, אחד כזה צריך לכבס בגדיו, כלומר בנוסף לזה שהוא נטמא גם הבגדים שלו נטמאים. אבל אם נכנס לבית בלי לשעות שם שיעור של אכילה, אז הבן אדם הזה רק הוא טמא והבגדים שלו נטמאים. כמה זמן זה שיעור שבעצם נקרא אכילה? עכשיו פה חכמים, במשנה שלנו, חציה. הכוונה חצי מן העירוב, חצי מן הכיכר הזה. שאם כיכר אמרנו שיש בו שלוש סעודות, חצי מתוך הכיכר הזה הוא שיעור של בית המנוגה. וחצי חציה, הכוונה חצי מתוך זה, עדי לסעוד את הגביע. חצי מתוך זה שבעצם זה שלושת רבי סעודה, ככה יוצא, לסעוד את הגביע. מה הכוונה לסעוד את הגביע? לסעוד את הגביע, הכוונה ככה. חכמים גזרו, שאדם שאוכל אוכל טמא, אדם הזה נהיה טמא, למרות שהאוכל לא יכול לטמא בן אדם, אבל הוא נפסל מן אכילת תרומה. יותר נכון, הוא לא טמא, הוא פסול מן אכילת תרומה. למה הוא פסול מן אכילת תרומה? חכמים חששו. שמא האדם, תוך כדי שהוא אוכל אוכל טמא, הוא ישתה גם כן יין של תרומה, ואז נמצא שהיין הזה נטמא, ואז יוצא שהוא שותה יין של תרומה, ויש על זה חיוב, זה תרומה טמאה, ויש על זה חיוב מיטה. ולכן חכמים אמרו שאם אדם אוכל אוכל טמא, הרי גופו פסול מלאכול תרומה. וזה הכוונה. חצי חציה לפסול את הגביע. הכוונה חצי מתוך חצי של הכיכר שהזכרנו מקודם, זה פוסל את הבן אדם מאכילת תרומה. אומרת הגמרא הקדושה, וכמה מזון שתי סעודות, כמה הוא השיעור שהזכיר במשנה שלנו רבי מאיר ורבי יהודה, אמרו לנו כדי אכילת שבת, כדי אכילת יום חול, אבל כמה הוא השיעור לא יודעים. אמר רבי יהודה אמר רב, תרתי ריפתא איכריתא, כלומר, שני לחמים של עיקר, של העיקרים שאוכלים, עיקר הכוונה רש"י אומר מנהיגי שברים, כלומר שתי לחמים של אותם עיקרים, זה השיעור של רבי מאיר ורבי יהודה. רב עדה ברבה אמר, תרתי ריפתא נהר פפייתא, הכוונה, שני לחמים שרגילים להפות במקום שקוראים לו נהר פפה, וזה בעצם השיעור של אותם לחמים. אומרת הגמרא הקדושה, אמר לרב יוסף, לרב יוסף ברי דרבה, כך צריך לגרוס, אבוך כמן סביר עלי, כלומר אבא שלך, כמו מי הוא סובר? האם כמו רבי מאיר או כמו רבי יהודה? כמו רבי מאיר שאומר שבשבת אוכלים יותר, או כמו רבי יהודה שאומר שבשבת אוכלים פחות? אמר לי, כרבי מאיר סביר עלי, כלומר הוא סובר כמו רבי מאיר שבשבת אוכלים יותר. אמר לו עוד, הננמי כי רבי מאיר סביר עלי, גם אני סובר כדעת רבי מאיר. למה? לי כי רבי יהודה, אם תגיד לי כדעת רבי יהודה שסעודת שבת היא קטנה יותר מסעודת החול, קשיה הדאם ראינשה, כלומר קשה ממה שנוהגים העולם לומר, רב רלבסים השכיח, כלומר האדם יש לו יותר מקום לאכול מאכלים טעימים וערבים, וכיוון שבשבת אוכלים מאכלים טעימים, אז זה הרי בשבת אוכלים יותר. אומרת המשנה, אגמר עוד, שנינו במשנה, רבי יוחנן בן ברוקה אומר וכו', טענה, וקרובים דבריהם להיות שווים. הכוונה בזה כך. הדברים שאמר רבי יוחנן מברוקה, והדברים שאמר רבי שמעון, קרובים להיות שווים. שואלת אומר מיד, איך יכול להיות? מדמי?
דרבי יוחנן 4 סעודת הלקבה, דרבי שמעון 9 סעודת הלקבה. לפי רבי יוחנן בברוקה עשינו חשבון שכמה סעודות נכנס בתוך קו, הדברנו במשנה 4 סעודות בתוך קו. ולפי רבי שמעון עשינו חשבון ש9 סעודות בתוך קו. זה פי 2 ויותר. איך יכול להיות שקוברים דברים להיות שווים? אמר רב חיסדא, מתרץ רב חיסדא, זה מהם שליש לכן וני. הכוונה בזה כך. מה שביארנו במשנה, שלדעת רבי יוחנן בן ברוקה, חצי קו הוא שיעור של שתי סעודות, לא הורדנו את הרווח של החנווני. צריך להוריד את הרווח של החנווני שזה שליש. שליש מקבל החנווני. ואם ככה, יוצא מפה שבתוך חצי קו יש לנו 3 סעודות. למה? כי אם אמרנו מקודם שיש לנו שתי סעודות בתוך חצי קו, אנחנו צריכים להוסיף את השליש, אם ככה יוצא לנו 3 סעודות בתוך חצי קו. אומרת הגמרא, ואז אם ככה יוצא לנו ש6 סעודות זה בתוך קו שלם. אומרת הגמרא, והקטי לא יסתדר לך, גם עכשיו לא יסתדר. למה? למור תשאו, למור שיט. כלומר, לפי רבי שמעון מבואר שזה 9 סעודות בתוך קו. ולפי רבי יוחנן מברוקה, אחרי שהורדת הוספת את השליש של התוכן וני, אתה תגיע ל6 סעודות בתוך קו. אומרת הגמרא, אלא כאידך דרב חיסדא, כמו שרב חיסדא אמר במקום אחר. זה מעין מחצה לחנווני, שהחנווני מרוויח חצי. אם ככה יוצא עכשיו, ובמקום שאמרנו שיש לנו 2 סעודות בתוך חצי קו, יש לנו 4 סעודות בתוך חצי קו, ולסיכום יש לנו 8 סעודות בתוך קו שלם. אומרת הגמרא, והקטי למור 9 ולמור תמנה. כלומר, לפי רבי שמעון יוצא במשנה שלנו 9, ולפי רבי יוחנן מברוקה יוצא 8 סעודות. אומרת הגמרא, היינו דקאמר, קרובים דבריהם להיות שווים. כלומר, זה הכוונה בעצם של הברייתא, קרובים דבריהם להיות שווים, הכוונה שההבדל ביניהם זה שיעור. הוא אומר 8 סעודות לקו, והוא אומר 9 סעודות לקו. אומרת הגמרא, קשיא דרב חיסדא דרב חיסדא, קשה מרב חיסדא לרב חיסדא, שפעם אחת רב חיסדא אמר שנותנים שליש לרווח של החנווני, ופעם אחת חצי לרווח של החנווני. אומרת הגמרא, לא קשיא, עד כיעיב בעל הבית ציווה, עד לא יעיב בעל הבית ציווה. הכוונה בזה כך, אם הבעל הבית נותן עצים, הוא בעצמו משלם את העצים, אז מה אומר לחנווני? אתה לא יכול להרוויח פה חצי, אתה תרוויח רק שליש. אבל אם החנווני מביא עצים על חשבונו, אז ממילא הוא גם כן מגלה, מכניס גם כן את השיעור של העצים, את המחיר של העצים, ולכן הוא מרוויח חצי על הקמח. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות ישועות ונחמות.